שלום, בפרשת בחוקותיי יש פסוק, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, וארץ אזכור. אומר רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, כל התפילות שלנו בנויות על ההבטחה הזאת. זה ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לגאולה של עם ישראל. ואומר רש"י, למה התחיל מהסוף, וזכרתי את בריתי יעקב, אחר כך את יצחק ואת אברהם, אומר, אם לא בזכות יעקב, אז בזכות יצחק, אם לא בזכות יצחק, אז בזכות אברהם. אומר בעל אמא, בני משמחה, לפי זה, זכות ארץ ישראל יותר מהכל. ועל פי זה הוא מסביר מכתב שכתב אדמור הזקן בלטניה, כשיצא מהמאסר בפטרסבורג, שזה היה מאסר ששלטון הרוסים, אז הוא כתב מכתב, זכות ארץ ישראל ויושבי איש שעמדה לנו, ותעזור לנו בכל עת, להרחיד לנו מצר ולחלצה לנו מן המצר. פירוש, הוא נאסר בגלל שהוא תמך באלה שעלו לארץ ישראל, רב מנחם מדן ויטפסק ואחרים, הוא תמך בהם, אסף להם כספים, לחזק את יישוב ארץ ישראל, הוא אומר, בזכות זה יצאתי. אז הוא אומר, גם אם תם הזכות אבות, זכות ארץ ישראל מועילה. וכך הוא מביא מהמדרש הכתוב, בזכות ירושלים אני קורא עליהם את הים. באיזה זכות עם ישראל נקרא להם הים שהיו, הללו עובדי עבודה זרה והללו גם? בזכות העובדה שהם עתידים להגיע לארץ ישראל, ולבנות את בית המקדש, ולהביא אור לעולם, אני כבר עכשיו גואל אותם. זה פירוש וארץ אזכור, זכותם תעמוד לנו ולכם, אמן.